צהריים טובים, שמי יובל ליבלינג, מנכ"ל Success Fitness. אני שמח לארח את כולכם בסמינר האינטרנטי הראשון, או בקיצור וובינר. היום אנחנו נדון בהתנגדויות השכיחות ביותר שאתם והצוותים שלכם מתמודדים ביום יום, בפרט בענף הכושר. כבר בשלב הזה אני מבקש מכם לעלות אונליין, יש לכם אפשרות לעלות שאלות, ומגיעות אלינו שאלות והתנגדויות שאתם מתמודדים איתם, ואנחנו נשתדל לגעת ולטפל ברוב ההתנגדויות שתעלו. אני מארח היום את שרון דנון, שהוא מומחה למחירות וניהול מחירות בענף הכושר, ואת רועי אוחיון, שהוא מנכ"ל הברד קולג' למנהל. אז מה שאני מציע זה שנתחיל מיד. אני רק רוצה להדגיש שהמטרה של הסמינר היום היא פרקטית לחלוטין, ומקוצר הזמן אנחנו לא נלמד אתכם היום את רזי התיאוריות, עליהם מתבססים אופני ההתמודדות, אלא אנחנו פשוט נדבר תכלס לעניין, וכמובן אם אתם תרצו בעתיד הקרוב להצטרף להכשרות, אז כמובן אתם תוכלו לעשות את זה, וכל שאלה שתהיה לכם, גם מעבר לסמינר, אנחנו נשמח לענות עליכם. אוקיי, אנחנו נתחיל, אבל לפני שאנחנו נתחיל ונטפל כבר בשאלות שאתם העליתם, הייתי רוצה לפנות לרועי, מנכ"ל הברד קולג', ובעצם לשאול אותך רועי, כדי שתהיה לנו אותה שפה משותפת, איך אתה מגדיר התנגדות? אז קודם כל שלום לכולם, צהריים טובים. אז קודם כל התנגדות מבחינתנו זה אי הסכמה, אוקיי? זאת אומרת, כשיש לי התנגדות מלקוח ולא משנה מה ההתנגדות, מה שהלקוח בעצם אומר לי זה שיש לי פה יש לי חוסר הסכמה עם מה שהרגע אמרת לי. עכשיו, בגדול חוסר הסכמה זה לא כזה דבר שהוא מסוכן, רק שבסיטואציה של מחירה, חוסר הסכמה יכול להוביל אותנו לוויכוח, ויכוח יכול לגרום ללקוח להרגיש טועה, ומשם אנחנו יכולים להגיע למצב שבו יש לנו איזשהו משבר ואיבוד המחירה. וכל זה בגלל איזושהי התנגדות אחת שלא ממש ידענו לטפל בה כמו שצריך, ונכנסנו לתוך כל הלופ הזה. וזה משהו שבאמת שחבל שיקרה. אוקיי, תודה רועי. אז מה שאני מציע זה באמת שנעבור לאחד ההתנגדויות השכיחות ביותר, שאיתם אתם מתמודדים מדי יום, וזה בעצם ההתנגדות של אין לי זמן להתאמן. מגיע מתעניין למועדון שרון, והוא מצא זמן להגיע, אבל במהלך הפגישה הוא אומר, תשמע, אין לי זמן להתאמן. איך אתה מציע להתמודד עם ההתנגדות הזאת? טוב, אז קודם כל שלום לכולם גם כן. זו פעם ראשונה שאני עושה את זה, אני גם רואה אנשים שמצטרפים, ואני גם מכיר הרבה אנשים, אז ברוך הבא. לשאלה שלך, אין לי זמן, מה שאתה אומר זה שהוא הגיע בעצם להתעניין, הוא הגיע, החליט שהוא מתחיל להתאמן, ואז הוא בעצם בא ומצהיר, אין לי זמן. אז בכלל הדרך הנכונה ביותר להתמודד עם התנגדויות, וזה בעצם יהיה המפתח להרבה דברים שבטח עוד יעלו פה בהמשך, זה פשוט לשאול שאלות. זה דרך טקטית כן לתקשר, כן בעצם לבוא ולשמור על מה שרועי ציין מקודם, להימנע מהתנגדויות. אז שאלה ראשונה, שאם הוא בא ושואל אותי, אין לי זמן, אז קודם כל צריך לבוא לתת לו איזשהו וידוע, לבוא להגיד לו, אוקיי, אני מבין שאתה מאוד עסוק. בכל זאת, אם הגעת, כמה פעמים תכננת לבוא ולהתאמן בשבוע, באיזה שעות, באיזה ימים, כן לבוא ולהגיע אותו לאיזושהי הסכמה של מתי הוא רוצה לבוא ולהתחיל. אז במידה ואני שוב חוזר על העניין הזה של אין זמן, אז אפשר כן לבוא ולענות גם בצורה די ככה אולי ישירה. אז במידה והגעת לכאן, אני מניח שהחלטת שאתה רוצה להתחיל להתאמן, ומתי רצית לעשות את זה. פשוט כן לבוא ולשאול שאלות, זה הדרך הטובה ביותר להתמודד. אוקיי, אז בעצם הטקטיקה הטובה ביותר היא לשאול שאלות בכל התנגדות והתנגדות. אז אם אנחנו מדברים על ההתנגדות הראשונה הזאת ואנחנו מסכמים אותה, אז מה שאנחנו בעצם רוצים לעשות על מנת מצד אחד לייצר הסכמה עם הלקוח, בהתאם למה שרועי אמר מקודם, ומצד שני גם לפתור את אותה התנגדות, אז הדרך היא בעצם לתת, כמו שאתה אמרת שרון, וידוע, זאת אומרת להגיד לבן אדם, אני מבין שאתה מאוד עסוק, ואם אנחנו ניתן רגע את הדוגמה השלילית, שלפעמים אנחנו רואים וחווים אותה, אז זה בעצם מישהו שאומר, בטח יש לך זמן להתאמן,
בטח יש לך זמן להתאמן, זה נורא נורא חשוב להתאמן, חייבים להתאמן בשביל לשמור על הבריאות. אז בעצם הטכניקה שאתה מציע, היא לפעול בצורה הזאת שאנחנו בעצם משקפים את מה שהבן אדם אומר ומסכימים אותו שהוא מאוד עסוק, אני מסכים איתך שרון שאתה מאוד עסוק, אבל אני רואה שעם כל זה אתה מצאת הזמן להגיע ולהתעניין במועדון, אז מה המועדים שאתה תוכל להגיע להתאמן במועדון שלנו, או מה המועדים שתוכל לפנות לפעילות גופנית. אוקיי, עכשיו יש איזשהו עוד משהו אחד שהייתי רוצה להוסיף בעניין הזה, שאחרי שאנחנו עוד איזושהי טקטיקה קטנה כדי לסגור את הנקודה הזאת של אין לי זמן, זה שאחרי שאנחנו מצאנו יחד עם המתעניין, בעזרת המתעניין, את הזמן שהוא כן יוכל לבוא ולהופיע, בעצם לסגור את זה ולומר לו, תשמע שרון, המועדים של הפעילות הגופנית שלך לא פחות חשובים מהפגישות החשובות ביותר בעבודה, ואם מדובר במישהו שאינו עובד, אז בעצם להגיד לו שהמועדים של הפעילות הגופנית הם לא פחות חשובים מהמשימות האישיות החשובות ביותר שלו במשפחה. זאת אומרת שלמעשה אנחנו מקבעים את הפעילות הגופנית כדבר מאוד מאוד משמעותי. לפני שאנחנו נמשיך הלאה, הייתי רוצה לפנות אליך רועי ולשאול אותך בעצם למה כל כך חשוב הנושא הזה של שאלת השאלות? מה בעצם אנחנו משיגים מזה? אז ככה, אם אמרנו שהתנגדות היא למעשה חוסר הסכמה, אז כששואלים שאלה לא יכולה להיות התנגדות. אוקיי? זאת אומרת, אין מצב פה לחוסר הסכמה, כי אני שואל את השאלה, זאת אומרת, לא משנה מה הבן אדם יגיד לי, זה למעשה משהו שמגיע ממנו, ולכן יש פה אוטומטית הסכמה. זה אחד. שתיים, צריך לזכור שכשמדובר על מחירות, יש לנו שני סוגים של מוכרים. יש את המוכרים שהם המעניינים, ויש מוכרים שהם מתעניינים. ההבדל הוא מאוד פשוט, ההבדל הוא שאני יכול לראות מוכרים שהם יכולים לרוץ לכנסת, הם נואמים נאומים ארוכים, הם לא נותנים לבן אדם לדבר, ואתה יכול לראות שממש בשיחות מחירה ארוכות, הבן אדם מתחיל ממש ככה לזלוג על הכיסא ולהיעלם שם. והמוכר שמתעניין, למעשה כל הזמן מחפש את דעתו של הלקוח, ומה הוא חושב, ואיך הוא רואה את הדברים, ובמצב הזה, היופי הוא שבמצב הזה, היכולת של הלקוח להראות התנגדות היא מאוד קטנה. כי אני למעשה כל הזמן שואל אותו מה קורה איתו, ואיך הוא חושב על דברים, ואיך הוא רואה דברים. ובגלל זה, הלקוח כבר לבד יכול כבר להעלות פתרונות, זאת אומרת, הוא אומר אין לי זמן להתאמן, אומר לו, איזה יופי, אתה בן אדם מאוד עסוק, יפה, ובגלל עבודה, אז אני רואה שהולך טוב, והכל באמת מסתדר שם יפה, אז תגיד לי, אני רואה שכן מצאת את הזמן להגיע היום, יש עוד ימים כאלו? או באיזה עוד ימים אתה תוכל? זאת אומרת, אני הכל עובד על סביב איך הוא רואה את הדברים. ובגלל שאני מתעניין בו, אני גורם לו לחשוב לא בכיוון של התנגדות, אני גורם לו כל הזמן לחשוב בכיוון של פתרונות. אבל זה יגיע רק אם אני אשאל אותו שאלות, אם אני אתעניין בו, אם אני אראה באמת מה הוא רוצה להשיג ומה הוא רוצה לעשות. אוקיי, אני רק רוצה להוסיף, הרבה פעמים גם אם באופן אוטומטי, ברגע שמנסים לשכנע מישהו, או שמנסים ככה לדחוף משהו, אז באופן אוטומטי הלקוח הפוטנציאלי שלנו נכנס למגננה. נכון. כן, גם אם הוא באמת ככה חשב על זה באמת, עצם העובדה שאני מתחיל לדחוף לו, אז הוא באופן אוטומטי גם נכנס למגננה, נכון. וכאילו המוח אומר לו, רגע, תן לי רגע לאבד את זה לבד, לפני שבעצם הוא משפיע עליי. אז אחד הדברים הנכונים לעשות, זה בעצם לגרום לו לגלות. על ידי שאלת שאלות, אז הוא בעצם חושב על התשובה, ואז הוא בעצם מגלה ומגיע אליה לבד, זה מה שבעצם משאיר אותנו בתקשורת נכונה, כמו שאמרת בהתחלה. נכון. עוד משהו שאני רוצה להוסיף, בכל מה שקשור למעניין ומתעניין, וזה ככה טיפ שאני מוכן לתת פה לאנשי מחירות שנמצאים כרגע במשמרת, זה כבר מההתחלה, בואו תחליטו שאתם בעצם כל אדם שתפגשו, כבר בפגישה הבאה, אתם בעצם תגרמו לו להתחיל להתאמן. זאת אומרת, זה כבר הנקודת בסיס הראשונה. זאת אומרת, אם מפה אתם נכנסים לכל פגישה שתעשו, אז אופן אוטומטית אתם תתחילו להתעניין בו, ולהבין באמת מה צריך לקרות כדי שהוא יתחיל להתאמן עוד היום. אז ככה זה איזשהו נקודת אצבע ככה מנחה לכם, אנשי המחירות, ככה כבר להתחיל, זה כבר, או כבר להתחיל במחשבה כזאת, זה כבר ייתן לכם הכוונה להיות אנשי מחירות שמתעניינים, ופחות עסוקים בספיצ'ים כאלו או אחרים, או בלבוא ולתת, ולהראות את מה שאתם יודעים על המועדון.
זהו, זה מה שיש לי להגיד בעניין הזה של מעניין ומתעניין. לדעתי בכלל מוכר שהוא מעניין, הוא לא מוכר. נכון. אולי משהו אחר, אבל הוא לא מוכר. אוקיי, תודה שרון. אז בואו נעבור להתנגדות הבאה, וההתנגדות הבאה היא התנגדות של עלות יקרה בהשוואה למקום אחר. ומי מכם לא נפגש יום אחרי יום באותה התנגדות? אני זוכר שבסטטיסטיקות שאנחנו בחנו באופן יומיומי את ההתפלגות של סוגי ההתנגדויות השונות, התנגדות המחיר עלתה על כולם ונעה סביב 60-70%, וזה בעצם ההתנגדות שאנשי המחירות תמיד יפנו אל מנהל המועדון, אל מנהל המחירות, ויבקשו ממנו את התמיכה ואת הכלים, ובדרך כלל הכלים שאנשי המחירות מבקשים, מן הסתם זה הנחות כאלו ואחרות. אז אם אנחנו מדברים על ההתנגדות הזאת, שהיא ההתנגדות השכיחה ביותר, בעיקר כשאנחנו משווים שהמתעניין משווה את המועדון שלכם למועדון אחר, מה אתה מציע שרון כדי לטפל בהתנגדות הזאת? טוב, אז גם פה זה גם דומה לקודם ברמת העיקרון, גם פה אני כמובן אבחר לשאול את השאלות. אז שאלה ראשונה שיכולה להתאים למקרה הזה, זה אם ראית את המקום הקודם, מה גרם לך בכל זאת להגיע ולהתעניין גם פה, זאת אומרת מה הדברים שחשובים לך במועדון כושר, או עוד משהו שככה הייתי ממליץ לבוא ולתת, או לשאול, זה במידה ושני המועדונים שראית הם באותה עלות, מה לדעתך היית בוחר, או אם שניהם היו בחינם, איזה מועדון לדעתך טוב יותר. אלה דברים שכן הייתי מנסה להבין, או לנסות לנפות, בין, מה קרה? עלתה שאלה? עלו כמה שאלות, אבל בוא תמשיך ואנחנו נגיע לזה בהמשך. אז זהו, אז במידה אז השאלה הבאה זה, אם היית צריך לבחור בין המועדון ההוא למועדון הזה, מה היית בוחר ולמה? ואז במידה הוא בא ומציין שהוא היה בוחר פה, אבל זה יקר, אז הייתי פשוט מנסה לגרום לו להבין למה לא כדאי לו להתפשר, גם אם זה בעוד איזה 10-20 שקלים. אני מקווה שזה עזר. עניתי על השאלה או ש... אני הייתי רוצה בהחלט, שוב, הטכניקה שתוביל אותנו לכל אורך הסמינר היום, וזה אחד הטיפים שאותו אנחנו היינו מעוניינים שתחקקו מעתה ואילך, הוא בעצם האומנות של לשאול שאלות. בנוסף לדגש ששרון נתן על ההתכוונות לגרום לאותו מתעניין להתחיל להתאמן מהיום, הנושא של שאלת השאלות היא בעצם האומנות. וכשמגיע אליי מתעניין ואומר שהמקום שלנו יקר, הדרך שלנו לפתור את אותה התנגדות היא בפירוש דרך שאלת שאלות, ובסופו של דבר כל תשובה שאותו מתעניין ניתן על כל שאלה שאנחנו נשאל, היא תהווה הסכמה. גם דרך אגב, אם המסקנה של אותו מתעניין תהיה שהמקום השני, גם במחיר נמוך יותר משלנו, וגם שם הוא מעדיף להתאמן, אז כאן תהיה הסכמה שהפתרון של המקום השני, אולי במקרה הספציפי הזה, טובה יותר עבור אותו מתעניין, וזה בסדר וזה קורה. ולכן, גם בשאלה הזאת שגורמת לחרדות רבות אצל אנשי מחירות, ודרך אגב אנחנו רואים, גם כשאנחנו עושים צילומים של אנשי מחירות, צילומים סמויים של תהליכים כאלה, מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים נסיגה של שפת גוף, זאת אומרת, אתם תראו כשאיש המחירות מציג את המחיר, לאחר סיור של חצי שעה, הוא פתאום, המתעניין אומר לו, תשמע, זה יקר לי, פתאום אתה רואה את איש המחירות מתכווץ בכיסא, ולוקח את כל הגוף שלו יחד עם הכיסא חצי מטר אחורנית, וזה דבר שאי אפשר להתעלם ממנו. אוקיי, אז בהקשר הזה, הדרך הטובה ביותר היא פשוט לשאול את השאלות כפי ששרון אמר. אני דרך אגב מזכיר שאם אתם תרצו בסיום הסמינר לקבל דוגמאות לשאלות להתנגדויות השונות, אנחנו נשמח להעביר לכם את זה, כמובן בשמחה ללא תשלום נוסף, והמיילים והדרך לתקשר איתנו ידועה. אני רק רוצה להגיד עוד משהו בעניין של אנשי המחירות. מה שאמרת יובל קודם על ההתכווצות ועל השפת גוף, זה בדרך כלל קורה באמת לאנשי מחירות שהם ככה, הם בעצמם אולי לא לגמרי
בטוחים במה שהם מייצגים, אולי חסר להם מידע, אולי הם בעצמם חושבים שבאמת אולי אותו מועדון מתחרה טוב יותר מהמוצר שלהם. אז זה באמת אולי להכשרות יותר מעמיקות, אבל כל מה שקשור לעוצמה המנטלית של איש המכירות, זה משהו שהוא מאוד חשוב, שבאמת יכול לעזור גם במקרים כאלה, על כל מה שקשור לשפת גוף וגם להתמודדות עצמה. אז קודם כל, כבר אני רק יכול לתת לכם ככה טיפ כאנשי מכירות, בואו תעמדו מול המראה ותראו אם באמת זה מועדון שאתם בעצמכם כצרכנים הייתם רוכשים אותו, ואז ברגע שמדובר על יקר, אני יכול להגיד לכם שהרבה פעמים אני, ברגע שאומרים לי כן, הוא יקר יותר, אני חושב שזה בסך הכל הייתי עומד מאוד נינוח שם, ואומר, נכון, אני מסכים איתך, בלי פשוט להתבלבל, ופשוט להמשיך הלאה. אז יש בתפקיד שלנו כאנשי מכירות הרבה דברים שאנחנו קודם כל צריכים לעבוד על עצמנו, ואז לגשת להתמודד עם כל לקוח פוטנציאלי כזה או אחר. אוקיי, תודה שרון. לפני שאנחנו נמשיך הלאה, אני רוצה לתת עוד כמה דוגמאות להתנגדויות קטנות יותר. אנחנו דיברנו עד עכשיו על ההתנגדות של זמן וההתנגדות של המחיר, ויש התנגדויות שהן קטנות יותר. אני אתן כמה דוגמאות, ויחד עם שרון אנחנו נעשה ככה איזה סוג של פינג פונג. אז אני דווקא רוצה לתת איזושהי דוגמה, דוגמה של מועדון שנמצא בפריסל. פריסל זה רישום מוקדם, ואחד ההתנגדויות שעולות ברישום מוקדם למועדון שטרם נפתח, היא בעצם שאלה, אבל תשמע שרון, המועדון, אני מבין שהוא נפתח עוד 3 חודשים, אבל שמעתי שכבר היו מקרים שהמועדונים פתחו באיחור של חודשים רבים, ומה מבטיח לי שאתם באמת תפתחו בזמן, ומה מבטיח לי עוד יותר מזה שחס וחלילה אם המועדון בכלל לא ייפתח וכדומה. וכאן הייתי רוצה לתת לכם עוד טכניקה שאנשי המכירות בדרך כלל לא נוהגים להשתמש בה, וזאת הטכניקה שבה אנחנו בעצם גם כן משקפים את השאלה של הבן אדם ונותנים לו להחליט. זאת אומרת, כשמישהו שואל אותי את השאלה הזאת, התשובה שלי היא פשוט, נכון, אנחנו עומדים לפתוח את המועדון בתאריך משוער של עוד חודשיים, בהחלט ייתכן דחייה ואנחנו נודיע עליה. כרגע המחירים שאנחנו מציעים הם המחירים הטובים ביותר, זאת ההזדמנות הטובה ביותר להירשם, ומשם לתת למתעניין את האפשרות לבחור אם להירשם או לא. ברוב המקרים, ואנחנו אומרים את זה מתוך ניסיון רב בפריסלים רבים, אותו מתעניין שחיפש את ההזדמנות להירשם יעשה זאת. זאת אומרת, יימנעו מלהצטדק ולהתגונן כשעולות שאלות מהסוג הזה. עוד שאלה אחת, עוד דוגמה אחת, ואחרי זה הייתי רוצה שרון שאתה תיתן דוגמאות גם כן שעולות ביום יום, שהן פחות גדולות אלא ממש בקטנות, זה שמתעניין אומר, תשמע, אנחנו בימי שישי המקום מאוד צפוף ומאוד קשה לחנות עם האוטו, אף על פי שהחניה בחינם, ולוקח הרבה זמן להחנות את האוטו ולהגיע למועדון. ואז אחד הטעויות הנפוצות של אנשי המכירות היא שוב להתגונן, בו בזמן שהטיעון הזה הוא טיעון מדויק לחלוטין. יום שישי המקום הספציפי הזה צפוף, ולכן התשובה צריכה להיות, נכון שרון, ביום שישי העומס הוא גדול יותר, ובזה בעצם לסיים. כאן מה שעשיתי, שוב השתמשתי בטכניקה של וידוע, ובעצם אני חזרתי על הדברים שהבן אדם אמר ואימתתי אותם, ומעכשיו ההחלטה היא שלו. מה שאתם תגלו ברוב המקרים זה שפשוט באותו רגע הבן אדם עובר הלאה. אוקיי? בוא תיתן לנו אולי עוד איזושהי דוגמה או שניים של שרון, של התנגדויות ככה קצרות, ונדון עליהם יחד. אני אשמח לתת, אבל אני מציע אולי שגם נראה, יש פה כמה שאלות שעלו. כן, יש כמה שאלות. אז בוא נעלה את ההתנגדות אוקיי, יש לנו כאן, יש לנו התנגדות, לא התנגדות, שאלה. מתעניין מגיע לחוג, או מגיע לשיעור ניסיון, שיעור היכרות, ואז נעלם. אוקיי. מה אתה מציע, שרון? ואז צריכים להתחיל לרדוף אחריו, אחרי הבן אדם. זאת לא בדיוק התנגדות, אבל בוא ניתן איזשהו תשומת לב לשאלה הזאת. קודם כל יש פה עניין של אולי מדיניות קודמת, במידה ומגיע אדם לחוג להתנסות, אז קודם כל בוא נסכים על הסכמה, בוא נגיע להסכמה אחת משותפת. אני מניח שגם מישהו ששאל וגם שלנו פה, זה שהוא סביר להניח הגיע להחלטה שהוא מחליט להתאמן, והוא רוצה כרגע להתנסות, ולא רק זה, הוא גם בחר להתנסות במועדון שלנו.
זאת אומרת, אם אני עכשיו מסתכל על הלקוח ומנתח רגע את מה שהוא החליט שהוא רוצה להתאמן וגם במועדון שלנו, אחרת הוא לא היה מגיע מלכתחילה לשיעור התנסות. גם פה, אז צריך להתחיל את זה כבר בצורה הרבה יותר מדויקת, בזה שבעצם כן זמן אותו לשיעור התנסות, רק לפני כן כן הייתי ממליץ להיפגש לפני כן, כי לא, זה בסך הכל מועדון חברים אני מניח, ורק מי שהוא חבר במועדון יכול להיכנס לשיעור, מי שכרגע רוצה להתנסות זה אפשרי, רק זה מצריך קודם כל פגישה מקדימה איתי, גם כדי להבין התאמה אלינו למועדון, וגם להבין מה הצרכים, ואז אני בעצם מוביל או מנהל את הפגישה בצורה הרבה יותר נכונה. אז במקרה הזה, השאלה הייתי יכול להמליץ למי ששאל את זה, זה שבוא תתכונן או בואי תתכונני, ככה לא בצורה מאוד קלה. בוא, יש שיעור התנסות, אני קובעת לך זה, אלא בוא, נקבע פגישה, תובילי, פשוט תובילי את זה, שזה גם יהיה לך הרבה נתונים, להמשיך אחר כך את המשך הפגישה, וגם לגרום לו מחויבות לזה שהוא גם הגיע, ושנתת לו פה, הענקת לו בעצם משהו, שיש לו חשיבות, אז ככה שזה כן יהיה בשליטה שלך, ולא כמו שזה קרה פה, פשוט נעלם. כן. אז אם אני בעצם מסכם את זה, מבחינת מדיניות, תקפידו, שכשמזמינים מתעניין לשיעור היכרות, או להתנסות במועדון, תמיד הפעילות הזאת תהיה מחוברת לפגישה עם נציג המחירות. זאת מדיניות, מההתחלה ועד הסוף זאת מדיניות, והשאלה הזאת היא מצוינת, כיוון שמה שאנחנו רואים בחלק גדול מאוד מהמקומות, שאנשים מגיעים לשיעורי היכרות, אבל אין שום תהליך של קבלתם, ואין שום תהליך של מחירה שמקדים או ממשיך את השיעור עצמו. אז בעצם זה מסכם את הנקודה הזאת. עכשיו, עלתה כאן עוד שאלה, איך מתגברים בעצם על נושא המרחק. וכאן אני הייתי רוצה לפתוח ולומר כמה דברים מרכזיים שקשורים לבחירה של כל מתעניין באיזה מועדון להתאמן. כל מתעניין וכל לקוח, בסופו של דבר, המשקל הרב ביותר של ההחלטה שלו, מתבסס על הקרבה למועדון. זאת אומרת, כ-40% מההחלטה של כל מתעניין תהיה קרבה ונגישות נוחה למועדון. ולאחר מכן, עוד לפני המחיר, וזו נקודה מאוד חשובה, אם הנגישות היא נוחה, קרבה נוחה, חשוב שיהיו את המוצרים ואת הפעילויות שמעניינות אותו, וכמובן גם האוכלוסייה והאווירה במועדון היא נקודה מאוד משמעותית. אחרי שכל הנקודות האלה מולאו, אז המחיר מקבל את המשמעות, והמחיר הוא מאוד חשוב, אבל הוא חשוב בתנאי שהמוצר מתאים לאותו לקוח, לאותו מתעניין. אז בוא רגע נחזור למרחק, מכיוון שהמרחק הוא בעצם מהווה את המרכיב המשמעותי ביותר, אנחנו צריכים לברר יחד עם המתעניין, עד כמה נוח לו להגיע למועדון שלנו, אוקיי? ועד כמה ייחודיות יש למועדון בפעילות מסוימת עבור אותו מתעניין. עכשיו אני כבר אומר, לא תמיד אפשר לגשר על הפערים האלה, ובמקרים מסוימים, יכול להיות שתהיה פעילות מצוינת ומוצר מצוין עבור אותו מתעניין, אפילו במחיר וגם במחיר בעלות מול תועלת מצוינת, אבל המרחק יכול להוות בעיה. לכן הדרך להתגבר על הדבר הזה היא לא לייצר תמונה, לנסות לכפות איזושהי תמונה והסכמה לגבי המרחק, אלא לברר בצורה אמיתית, כמו שהייתם רוצים שיבררו איתכם, כיצד המתעניין הזה הולך להגיע. יכול להיות שהמועדון קרוב לעבודה שלו, יכול להיות שהמועדון הוא בדרך מהעבודה לבית ולהפך, ואז בהחלט המקום יכול להיות נוח ונגיש בהקשר הזה. שימו לב, לא כל התנגדות והתנגדות של מרחק, בדרך כלל התנגדות אמיתית, יכולה להיפטר. לכן הדרך הטובה ביותר היא לברר, ואז בסופו של דבר להגיע להסכמות. לפני שאנחנו ממשיכים להתנגדויות הבאות, רועי, הייתי רוצה שוב לפנות אליך ולבקש ממך עוד איזשהו טיפ או איזשהו הסבר על הטכנולוגיה שבה המוכר יוכל לייצר אהדה והסכמה רבה עם הלקוח. איך בעצם הוא עושה את זה? יפה, אז בדיוק מה שהתחלנו לעלות פה על המסך, הרעיון הוא מאוד פשוט. מדובר באנשים, ולא משנה מה ההתנגדות שהבן אדם מעלה, בשורה התחתונה כולנו כשאנחנו לוקחים איזושהי החלטה, אנחנו מסתכלים על
עד כמה אני רוצה את זה, זה תמיד מחובר לאיזשהו משהו שקשור לרגש, ויש לנו פה משהו שנקרא משולש הזהב. זה מתחיל מלגרום לבן אדם לדבר. עכשיו, ככל שהוא מדבר וככל שהוא מספר לי יותר, אני מתחיל לקבל יותר ויותר הבנה ויותר ויותר, אפשר להגיד ממשות, או אני מתחיל להבין את המציאות הסובייקטיבית של הבן אדם. עכשיו, מהרגע שאני באמת מבין את זה, ומהרגע שאני באמת מבין את זה, מהרגע שאני באמת רואה מה קורה לגבי הבן אדם, אני יכול לוודא את זה איתו, אוקיי? אני יכול ללכת ובאמת לוודא את זה איתו, ואז לגרום לו להמשיך לדבר. עכשיו, הרעיון הוא שמחירה זה סולם מדורג של הסכמות. אוקיי? זה מחירה. מחירה זה סולם מדורג של הסכמות, כשלאט לאט אני מביא אותו להסכמה שהוא רוצה לשלם לי. אוקיי? זאת אומרת, וזה למעשה שלב הסגירה. עכשיו, הרעיון הוא שאם אני גורם לבן אדם לדבר, אני מקבל יותר ממשות לגביו, אני מקבל יותר הבנה לגבי איך שהוא עושה את זה, אני חולק את זה איתו, וככה אני סוגר פה את כל הלופ, את כל הסייקל. אוקיי, עכשיו, שימו לב שהרעיון הוא שאני לא סתם מקבל ממשות לגביו, אלא אני מקבל ממשות ואני לומד להשתמש בה. זאת אומרת, בן אדם מעלה למשל בהתנגדות של המרחק. אם הייתי גורם לבן אדם לראות איפה באמת היתרון שלו, ולשאול שאלות שחושפות או גורמות לו להבין את היתרונות, אז הוא היה עושה את הנסיעה. עכשיו עוד פעם, כראיה לזה אתם יכולים לראות מספיק אנשים ייסעו למשפחה שלהם שמרוחקת מרחק של שעה נסיעה מהם, והם יעשו את זה 2 או 3 בשבוע. אתם יכולים לראות אנשים שנוסעים לעבודה כל יום ועומדים בפקקים במשך שעה וכו' וכו', אוקיי? זאת אומרת, זה רק עניין של לגרום לבן אדם לראות איך זה תופס לגבי המציאות שלו ואיפה זה עוזר לו כאדם. אבל זה לא יגיע מנאומים, זה יגיע מלשאול אותו שאלות, כמו ששרון ציין מקודם. זאת אומרת, כל זמן לגרום לו בעזרת שאלות לכוון אותו לנקודה הזאת שאני רוצה. אוקיי, תודה רועי. אוקיי, עלו כאן עוד מספר שאלות והתנגדויות שאתם מתמודדים איתם. הייתי רוצה לטפל בהם. אתה תוכל להעלות את השאלות שוב, רועי? ובינתיים יש שאלה שעלתה לגבי הנושא של... הוא לא אישה. קשה לו, אתה יודע, גם גם לדבר וגם זה, כן. אז עלתה שאלה לגבי הנושא של דמי הרישום. דמי הרישום או דמי ההצטרפות או דמי החבר זה אותו דבר, זה מילים נרדפות לאותו סכום חד פעמי שמשלמים המצטרפים החדשים למועדון הכושר או לקאנטרי או לסטודיו. היא בעצם איזשהו מחסום שאנשי המחירות מתמודדים איתו. ואני הייתי רוצה להתייחס בקצרה למחסום הזה. הדרך הטובה ביותר לעשות את זה היא פשוט מראש להעלות את הנושא של דמי ההרשמה קודם כל סוג של אופן מרומז במהלך הסיור. זאת אומרת, כשאני לוקח את שרון ומראה לו את הסטודיו, את מועדון, את אולם הכושר או כל אזור אחר במועדון, אני כבר בעצם ממחיש לו, יוצר לו המחשה, ממשות של מה הולך לקרות שהוא הולך להצטרף למועדון. ואז אני אומר לו, שרון, במסגרת דמי החבר או דמי ההצטרפות, כפי שאתם תקראו לזה, אתה תקבל מאיתנו הדרכה ראשונית, ובמסגרת דמי הרישום, דמי החבר, אנחנו למעשה נעניק לך את זה ואת זה ואת זה, ואז בעצם כבר העליתי את המושג הזה, שאחר כך אני אציג אותו בהצעת המחיר. אז זה נושא אחד, להעלות את זה באופן מרומז, בלי העלות הכספית, אלא להעלות את העניין הזה של דמי החבר ומה מקבלים. ובהקשר הזה אני בשום פנים ואופן לא להגיד ביטוח, פשוט להגיד את נושא של הבנייה וההדרכה הראשונית. עכשיו, כשאנחנו מציגים את העלות בשלב הסגירה, כלומר בשלב הצעת המחיר, אני פשוט מציג את דמי ההצטרפות, ואני לא נותן שום הסברים, אני פשוט מציג אותם כמו שהם. אני אומר, שרון, הנה, אלה האפשרויות הטובות ביותר עבורך. יש לך מנוי, לדוגמה, של מחויבות שנתית, ויש לך מנוי גמיש, הוא מחודש לחודש. דמי ההצטרפות בכל אחד מהמסלולים האלה, לדוגמה, 250 שקל. זה הכל, אני לא נותן הסברים. מה שאנחנו רואים בדרך כלל, זה שאנשי מחירות, בגלל שהם בעצם מייצרים התנגדות, זאת אומרת, ההתנגדות קיימת וחיה אצל איש המחירות, הוא אומר שיש דמי הצטרפות, ואז הוא מתחיל להסביר ולהתגונן. אין צורך, פשוט להציג אותם. אם בכל זאת, הצגתם את זה בצורה ישירה, ועלתה שאלה, רגע, על מה דמי הצטרפות? התשובה שלי היא תשובה פשוטה מאוד. התשובה שלי, שרון, במסגרת ההצטרפות למועדון הכושר, מנויים חדשים משלמים דמי הצטרפות חד פעמיים, ובזה סגרתי את הנושא.
ואם הוא ישאל אותי שוב, אבל בכל זאת על מה משלמים, אני אגיד לו שוב אותו הדבר, אני אגיד לו, מנויים, לקוחות חדשים, משלמים באופן חד פעמי דמי הצטרפות. זה בעצם תהיה התשובה שלי. זאת אומרת, אני בפירוש לא, אני מנסה לסגור את הנושא הזה באופן הפשוט ביותר, מבלי להיכנס לפינות ולפתח שיחות נוספות. שימו לב, לא להנחות בשום פנים ואופן את אנשי המחירות שלכם, להגיד שדמי הצטרפות כוללים ביטוח רפואי כזה או אחר, כי מה שיקרה זה יפתח שאלות. איזה ביטוח רפואי, אצל מי אתם מבוטחים, תראה לי את ההסכם שלכם, אין לזה גבול. לכן פשוט התשובה היא חד משמעית, במסגרת התשלום למועדון, כל חבר חדש משלם דמי הצטרפות חד פעמים. זה לגבי השאלה הזאת. אני רק רוצה לחזק כמה דברים, כי זה באמת שכיח, אני באמת מסתובב במועדונים, ושואלים אותי הרבה, זה קשה לאנשי מחירות עם העניין הזה של דמי הצטרפות. זה כן, קודם כל אני ממליץ למנהלים כן לבוא ולהסביר מה בדיוק עומד מאחורי דמי הצטרפות, מה זה בכלל. הרבה פעמים כשמתמחרים מועדוני כושר, כן, הרי מדובר במועדון חברים, וכן נכון לעשות בידול בין לקוח שהוא כרגע חדש, שמצטרף למועדון, ללקוח שמחדש בעצם במחזור השני או השלישי או הרביעי את החברות שלו. אז במידה רבה דמי הצטרפות זה חלק מהתמחור, שבאמת מבדל את לקוח חדש מלקוח מחדש. וכן אני מחזק את מה שככה אמרת קודם יובל, זה באמת מאוד תלוי עד כמה איש המחירות חושב, או עד כמה הוא הוסבר לאיש המחירות מה בעצם עומד מאחורי דמי הצטרפות. ברגע שזה יושב לו טוב, זה מסתדר לו, אז באמת יהיה לו קל יותר לבוא ולהגיד את זה בצורה קולחת, כן, זה דמי הצטרפות, זה חלק מהתמחור ולהתקדם הלאה, ובמידה והלקוח נעצר, אז פשוט להתמודד כמו שמתמודדים עם כל דבר שאנחנו מרגישים בו נוח, פשוט לשתוק ולהמשיך הלאה. אז אני מבין, זה די שכיח, אני ממליץ באמת לעשות הגדרות מדויקות ולהגיד את האמת, פשוט את האמת, ביטוח זה לא האמת. הסיבה האמיתית שיש דמי הצטרפות בתמחור של חברות במועדון כושר, זה כדי לבדל לקוח חדש מלקוח מחדש, וזהו. אוקיי, אחלה. אני הייתי רוצה להתייחס לעוד שאלה שעלתה, שאתם העליתם, וזה הנושא שאתם מציגים מערכת סטודיו, ובמערכת הסטודיו המתעניין מעוניין בשיעורים מסוימים, אבל בסופו של דבר לכאורה במסגרת הלוח זמנים שלו, לוח הזמנים שהוא מתכנן להגיע למועדון ולהתאמן, אין את השיעורים שמתאימים לו. ובמקרה הזה יש גם כן דרך להתמודד עם הדברים האלה. אז אני ככה יתחיל לתת רעיונות, ושרון תצטרף אליי בהקשר הזה. אני רק אדגיש שהנחת הבסיס שלו זה שהוא פנה אלינו והוא כנראה רוצה להתאמן אצלנו. עכשיו אפשר להמשיך. לגמרי. אוקיי, אז כמובן שמבחינת הדרך הטובה ביותר לערוך את הסיור, את הצגת המועדון, אחת המטרות שלנו תהיה בעצם להבין ולדעת די מהר איזה פעילויות מעניינות את המתעניין ומה המטרות הגופניות שהוא רוצה להשיג. ולאחר שאנחנו יודעים את הדבר הזה, אנחנו יכולים בעצם לייצר התאמה בין הפעילויות שאותם הוא מעוניין לבצע, לבין לוח הזמנים שלו. עכשיו, רק כדי לסגור את הנקודה הזאת של לוח הזמנים, אני מזכיר, ההתנגדות הראשונה שאנחנו העלינו זה התנגדות של זמן. וגם כן, אחת השאלות הראשונות שאנחנו כאנשי מחירות מעלים, ודרך אגב, בדרך כלל אנחנו ממליצים, אנחנו לא ניכנס לזה עכשיו, אבל שאיש המחירות הוא זה שיזום את השאלות. אחת השאלות הבסיסיות ביותר שאיש המחירות יעלה, היא כמובן, מה המועדים הנוחים שבהם תוכל להגיע ולהתאמן במועדון. ברגע שאנחנו יודעים את התשובות האפשריות, את המועדים האפשריים והחלופות הנוספות, זאת אומרת, אם שרון אומר לי, יובל, אני מעריך שאני אוכל להגיע בימים שני ורביעי בשעות הערב החל משעה 6:30, ואז אני אומר לו, שרון, ותאמר לי, אם נאמר בשבוע מסוים, מצוין, אם אבל נאמר בשבוע מסוים פספסת את יום רביעי או פספסת את יום שני, איזה חלופות נוספות יש לך? דרך אגב, אנחנו פתוחים גם בסוף שבוע, יום שישי עד 6 בערב, יום שבת אנחנו פתוחים 12 שעות, יש מקומות שפתוחים במוצ"ש, לא משנה, אני שואל אותו מה החלופות הנוספות, ואז בעצם יש לי מסגרת זמן
ששרון נתן לי, של 2 מועדים שהם יותר קבועים, ואולי עוד מועד או 2 שיכולים לעבוד חלופה, ובנוסף לזה יש לי את הפעילויות שמועדפות על שרון, ודרך אגב, ששרון אומר לי את הפעילויות המועדפות עליו, ואז אני שואל אותו, שרון, מה המטרות שלך? אז אני יכול בעצם לשאול אותו, לא להגיד לו ולא לשכנע אותו, האם יש עוד פעילויות, ובתנאי שמונות על המטרות שלו, שיכולות לעניין אותו. עכשיו, אם שרון אומר לי שלא, אז אני כמובן לא אנסה לשכנע אותו, אבל אם הוא אומר לי שאם הפעילויות האלה יעבו, ייתנו לו הנאה וחלופה טובה להגיע למטרות, אם הוא אומר לי על זה כן, אז בוודאי שאני אציע לו אותם. ואז היכולת שלי להתאים בין המועדים הפנויים שלו והחלופות, וחלופות הזמן לאותם מועדים, מול הפעילויות שיובילו אותו למטרות, מועדפות יותר ומועדפות פחות, תהיה כזאת שאנחנו נוכל לייצר התאמה. אני רוצה להדגיש, המטרה שלנו היא לא לייצר בשום פנים ואופן כפייה. אנחנו לא רוצים לייצר כפייה, אנחנו לא רוצים גם לייצר הסכמה למראית עין, אנחנו רוצים לייצר הסכמה אמיתית, ואת ההסכמה האמיתית הזאת אנחנו מייצרים דרך השאלות. עכשיו בוא נעבור לאחת ההתנגדויות הכבדות ביותר, שכולכם מתמודדים איתם, וזה הנושא של המחויבות. כן, זה גם הועלה פה כמה שאלות. נהדר. אז שרון, מה בעצם אתה היית מציע לגבי הנושא של המחויבות, ואני רוצה לפני שאתה עונה על זה בעצם להדגיש 2 דברים. יש כמה סוגים של חששות ופחד ממחויבות. החשש הראשון הוא חשש מאי התמדה. ודרך אגב, נכון שהיום, כפי שאתם יודעים, בניגוד לשנים הקודמות, יש מסלולים שהם מסלולים ללא מחויבות, ויותר מזה, גם המסלולים שהם מסלולי מחויבות לכאורה, ללקוח יש אפשרות, לפחות בחלק מהמועדונים, לבקש להפסיק את הפעילות, ובחלק מהמועדונים גם מאפשרים לו. עם זאת, בנקודת המחירה, כשהמתעניין מגיע לפני שהוא רוכש את המנוי, הוא מעלה את החשש הזה. הוא מעלה את החשש הזה, והחשש ממחויבות מחולק לחשש מאי התמדה, והייתי רוצה שאתה תתחיל לגעת בנושא של ההתנגדות הזאת של חשש מאי התמדה, ואחר כך אנחנו נמשיך גם כן לפחד ממחויבות כתוצאה מחוסר ביטחון במועדון. אז שרון, בוא תתחיל להגיד לנו איך אנחנו בעצם מתמודדים עם חשש מאי התמדה. טוב, אז קודם כל, כמו שאמרת, יש היום באמת כל מיני מסלולים שגם כבר מראש מקלים על האנשי מחירות, כי בעצם הם מראש מסלול שהוא ללא התמדה, שהוא לא לטווח ארוך, ואז בעצם זה יכול לתת מענה. לגבי החשש מהתחייבות בטייפ השני, כן הייתי מתחיל ככה בכל מיני שאלות מקדימות, בוא תגיד לי מה גרם לך להגיע להיפגש איתי דווקא היום, מה אתה רוצה להשיג, מה המטרות שלך, האם היית בעבר באיזושהי מסגרת ויש לך איזושהי חוויה של אי התמדה, מאיפה זה בא, כן הייתי מתעניין להבין מאיפה זה בא, ואז פשוט כמו שאמרתי קודם, גורם לו להגיע לגבש את ההחלטה לבד, שאלה שהיא יכולה להתאים במקרה הזה, זה אוקיי, מה אתה מתכוון לעשות עכשיו שיהיה שונה מבעבר? ושוב, אם הוא גם ענה לי על מה הוא רוצה להשיג, לצורך העניין, הוא אמר לי שהוא רוצה להוריד במשקל, אז אוקיי, מה המחויבות שלך הפעם כדי להוריד במשקל? כן הייתי רוצה לקבל ממנו את המחויבות ופחות לבוא ולהגיד, או אני יכול להגיד מה לא להגיד, כן? זה כן יוכל לעשות סדר. בוא נאמר אנשי מחירות שהם לטעמי פחות מיומנים, זה להתחיל להגיד לו, הפעם אתה תתמיד, אצלנו אתה תתמיד, יש לנו מדריכים שיעזרו לך, אנחנו נלווה אותך, מתחייבים ל1,001 דברים, זה לא מוכר. חבר'ה, זה לא מוכר, זה לא נכון ככה למכור. כן הייתי, שוב, על ידי שאלות, מה אתה מתכוון הפעם, כדי שזה כן יצליח, אני מניח שאם הגעת לפה, כנראה שכבר גיבשת החלטה שהפעם זה הולך לקרות, בוא עכשיו ביחד נגבש לפני שבכלל תתחיל את התהליך, כבר נקבע ביחד מועדים שבאמת תגיע אליהם, ואם גם התחייבת בפניי, זה ייצור לך איזושהי מחויבות, ואז בעצם אני מראה לו שהכל תלוי בו, ואני לא כרגע מתיימר לקחת את ההתחייבות במקומו, אלא לגרום לו לקחת לבד את המחויבות לעניין הזה, כדי שהפעם הוא יתמיד. אני חושב שזה במידה רבה גם יקנה
יעלה את הערך שלי מולו, ואז באמת יהיה לי יותר קל גם בהמשך התקשורת. אוקיי, אז בעצם הדרך הטובה ביותר להתמודד עם הנושא של חשש מאי התמדה, ואני אומר שוב, אני רוצה להדגיש, זה שיש פתרון, בוא נאמר שיש לכם פתרון טכני מבחינת מסלול גמיש ואפשרויות יציאה מהמנוי, הוא דבר מאוד משמעותי, אבל אנחנו רוצים לתת ערך, אנחנו קודם כל רוצים לפתור את החשש של הלקוח מסוג של אי ניצול, זאת אומרת, יכול להיות שהלקוח יכול, ובאמת יכול לבטל את הפעילות, אבל אף אחד גם לא מעוניין לשלם עבור חודש ימים, ולהגיע פעם אחת או לא להגיע בכלל, זה אי התמדה. אז הפתרון של היציאה מהפעילות, וקבלת החזר כספי, הוא בהחלט פתרון טכני ראוי, אבל לפני שאנחנו מגיעים אליו, אנחנו קודם כל צריכים לטפל במהות, והמהות היא, כפי ששרון אמר, לשאול ולברר ממה נובע החשש של אי התמדה, ובעצם להעביר את האחריות ואת הכדור, אנחנו כאן בעצם מייצרים סוג של משחק עם המתעניין, ובעצם לזרוק לו את הכדור ולהגיד לו, אוקיי, שרון, מה אתה הולך לעשות הפעם, כדי שהתוכנית שלך תצליח ותשיג את המטרות שלך, אוקיי? עכשיו, בוא רגע, שרון, בוא נמשיך באמת לחלק השני של פחד ממחויבות, וזה סוג של חוסר ביטחון במועדון, אני רק אתן דוגמה למה הכוונה. חוסר ביטחון במועדון, זה אומר, אני מגיע למועדון ואני אומר, אני נורא אוהב שיעור זומבה, אבל אני לא יודע אם אני אתחבר למדריכה, או תשמע, המקום נראה לי, אבל אני לא יודע אם אני אוהב את האווירה במועדון. איך אנחנו מתגברים על ההתנגדות הזאת? שואל אותי או את רועי? אותי. אותך. מה שאתה כרגע מציין, יובל, זה בעצם מתעניין שהגיע אליי, הטריח את עצמו, הגיע אליי לפגישה למועדון, וכבר מראש הוא ככה שם חסמים לעצמו, שהוא חושש מכל דבר, אחד הדברים שכן הייתי ככה רוצה לעשות איתו, זה באמת לתת לו את הביטחון, להתנסות, לחוות, ואז לגבש דעה, זה התשובה במידה מסוימת. במידה והוא לא יתחיל הוא לא ידע. אני גם לא רואה בזה איזושהי התנגדות, הרבה פעמים כשאני נמצא בתקשורת עם לקוח פוטנציאלי, הרבה פעמים הוא גם אומר דברים, גם כדי לראות איך אני אגיב, וגם כי הוא מחכה שבעצם אני אתחיל לשכנע אותו, ואז עצם העובדה שאני אתחיל לשכנע אותו, זה שם אותו במקום של עכשיו בו גם תשכנע אותי לגבי מחיר. זאת אומרת, אתה בעצם אומר שאתה מרחיק אותו, אם אתה מנסה לשכנע אותו. כן, לא רק שאני מרחיק אותו, זה גם הרבה פעמים הם שאלות כוזבות, זאת אומרת, החשש הזה, זה כאילו בוא עכשיו תשכנע אותי למה אני צריך לעשות את זה, בוא עכשיו למה אני תשכנע אותי לעשות את זה. וזה סוג, זה מלכוד. אם אני עכשיו כרגע, אם יש פה אנשי מחירות ששומעים אותי, יש פה כמובן, אז אני כן ממליץ שלא להיכנס למלכוד הזה, זה פשוט כן לבוא ולהגיד, אם אתה לא תחווה, אם לא תנסה, אם לא תחיה את החיים, לא תחיה, אתה צריך פשוט להתחיל. אז וזהו, וגם דרך אגב, לתת לו להגיד את זה, זאת אומרת, לגרום לו, שאלה טובה זה, אוקיי, בוא תגיד לי איך אתה חושב שאפשר להתגבר על דברים כאלה. יכול להיות שהוא בעצמו יגיד, אני באמת צריך להתנסות, אז קדימה, ולעבור הלאה. זה התשובה. אני מקווה שעניתי. אוקיי, אני חושב שאם אנחנו מסכמים באמת את הנושא הזה של פחד מתחייבות בהקשר של חוסר ביטחון במועדון, הרי אם אנחנו לא נתנסה באותה פעילות, אם אנחנו לא נכיר את הפעילות, אנחנו לא נוכל לקבל החלטה. והדרך הטובה ביותר לפתור את אותה התנגדות, מעבר לשאלות, כמו שאתה ציינת, לדוגמה, מה הקריטריונים שלך לבחור את המועדון, מה בעצם, איך אתה מודד מדריך טוב, מה מחבר אותך לפעילות כזאת או אחרת, כשאתה מדבר על אווירה, למה אתה מתכוון, אז בעצם בסופו של דבר, השורה התחתונה זה, אוקיי, בוא קדימה תתנסה, ואז תקבל החלטה. וברגע באמת שאנחנו נותנים לו, קודם כל עוברים איתו על השאלות האלה, מקבלים ממנו תשובות, אז א' הוא למעשה שיתף אותנו והגענו להסכמה. מה זאת אומרת הסכמה? הוא אומר, תשמע, מדריך טוב זה מדריך שאני נסחף איתו, ואני רוצה להגיע לכל השיעורים שלו, ודרך אגב אני אוהב שיעורים מלאים, זה מבחינתי מדריך טוב. יכול להיות שבשביל מישהו אחר מדריך טוב זה מדריך שיש לו 20% נוכחות בכיתה, הכל יכול להיות. אבל בסופו של דבר, ברגע שהוא נותן את התשובות קודם כל על השאלות המוקדמות האלה, אז הנה ייצרנו עוד הסכמה, ואז בעצם אני אומר לו, אוקיי, אם כל הקריטריונים האלה שדיברת עליהם יענו, האם אתה תרצה להתאמן במועדון שלנו? התשובה היא כן, אוקיי, איך אתה הולך לבדוק את זה?
ואז בעצם אנחנו מגיעים לאיזושהי הסכמה שיש צורך בהתנסות ולבצע איזשהו סוג של היכרות. איך מבצעים היכרות? כמובן מתנסים, ואז אנחנו נותן לו אפשרות להתנסות בדרך זאת או אחרת. זה יכול להיות, דרך אגב, פשוט להירשם לפעילות המלאה. תגיד לו, תשמע, בוא תירשם למנוי הזה והזה, זאת אחת האופציות הטובות ביותר עבורך, וכמו שאמרתי שרון, אם מאיזושהי סיבה, אנחנו לא נעמוד בקריטריונים שלך, אנחנו נאפשר לך, לפי התהליך הזה והזה, לפרוש מהפעילות, ותוכל לעשות את זה ללא כנסות, וכולי וכולי וכולי. אז זה בהחלט דרך מצוינת למודד עם חוסר ביטחון במועדון. יש כאן שאלה שעלתה לגבי עליית מחיר בשנה השנייה, וזו שאלה חשובה, היא נכונה דרך אגב גם למועדונים שפתחו את השערים שלהם, כלומר היו בתהליך של פריסייל, ואז באופן הדרגתי העלו את המחירים, וגם לגבי מועדונים שהם מועדונים בוגרים, זאת אומרת מועדונים שפועלים מספר שנים וייצרו עליית מחירים. חשוב לציין שעליית מחירים בעיקר בתחום שלנו, וכאן אני אומר את זה מהמקום היותר של המנהלים והבעלים, היא חיונית כיוון שיש מדד שעולה ויש עלויות קבועות, מה שנקרא תקורות שעולות כמו חשמל, מים וכדומה, ומה שקורה זה שלאורך הזמן, לאורך השנים, אם לא מייצרים איזושהי עלייה במחיר, ולפעמים גם התייעלות בהוצאות, פשוט הרווח נשחק עד כדי הפסד, ולכן עליית מחירים היא משהו שהוא כמובן מקובל, ובקנה מידה כמובן ריאלי. קנה מידה ריאלי זה יכול להיות מדד וקצת יותר. אוקיי, אז ברגע שבא מישהו אליי ובעצם אומר לי, שרון מגיע, שרון לקוח ותיק, אומר, יובל, מה קרה שהעליתם את המחירים? אז כאן אני רוצה קודם כל לעשות הפרדה. ההפרדה היא בין הלקוחות החדשים ללקוחות מחדשים, לקוחות ותיקים. ללקוחות חדשים כמעט ואין לי שום שיקול, זאת אומרת, אני לא צריך להתנצל על שום דבר, בכל מקרה אינני צריך להתנצל, אבל לקוח שהוא חדש זה פעם ראשונה שהוא מגיע למועדון, והמחיר שאני מציג לו זה המחיר שהוא משלם פעם ראשונה, ולכן ההתמודדות היא הרבה יותר קלה, אני פשוט אומר לו את המחיר. עכשיו בוא נגיד שאותו לקוח חדש אומר לי, תשמע יובל, רועי נרשם למועדון לפני חצי שנה או לפני חודש בעצם העניין, ושילם 30 שקל פחות לחודש. כאן אני אומר שוב, תימנעו מהתגוננות ובעצם תשקפו את זה, תעשו וידוע ותגידו נכון, עד לפני חודש המחיר היה 250 שקל, העלינו את המחיר לפני חודש ל-280 שקלים, ובזה סגרתי כרגע בשלב הזה את השיחה הזאת, ומכאן הוא ימשיך, עכשיו העברתי את הכדור אליו, כי זה פשוט נכון, אני לא רוצה להתגונן. זה לגבי הדבר הזה. עכשיו, אותו לקוח, אותו מתעניין חדש, יכול גם לשאול אותי, יובל, למה העליתם את המחירים? וכאן אני תמיד בעד שקיפות, אני לא צריך להכניס אותו למסגרת ההוצאות, אבל אני יכול בפירוש להגיד לו, שבמהלך השנה האחרונה אנחנו לא העלינו מחירים, אבל ההוצאות שלנו עלו בעקבות המדד, ולכן על מנת להמשיך ולהפעיל את המועדון בצורה טובה ביותר, היה עלינו לעלות מחירים. זו גם אפשרות, בלי להיכנס יותר מדד, ומכאן הלקוח יעשה את ההחלטות שלו. אין שום צורך להתנצל, ואין שום צורך לייצר איזשהו דפוס של התגוננות, אלא באמת מה שנקרא לעשות וידוע, ולענות ישר ולעניין. עכשיו בואו רגע נדבר על הלקוחות הוותיקים. בואו נדבר רגע לגבי הלקוחות הוותיקים. אז יש לנו כאן גם שאלה שאפילו מחדדת את זה קצת. יש כאן שאלה שאומרת איך מסבירים ללקוח שנרשם בפריסייל, פריסייל שוב זה רישום מוקדם, שבו המחיר הוא מוזל, והיום מגיע לחדש, ויש לו עלייה משמעותית, כאן בשאלה מדובר על עלייה של 30% במחיר, והוא טוען שהוא בין הלקוחות הראשונים, הוא מרגיש שצריך לקבל מחיר מוזל מכל לקוח אחר. אוקיי, אז לפני שאתה נוגע בזה, א' אני רוצה להגיד דבר שהוא משמעותי, עלייה של 30% היא בפירוש פער שלא קל לגשר עליו, קודם כל, לא קל לגשר עליו, אבל בסופו של דבר גם כאן אנחנו משתמשים בדיוק באותן טכניקות. בוא שרון, רצית להגיד משהו? מה אני פשוט מסתכל על השאלה, ומה שלי ככה, מה שאני שם עליו דגש זה שהוא אחד הלקוחות הוותיקים, ציינו פה, הראשונים, והוא, שוב, בכל מה שקשור לחידושי חברות, זה נכון שהתמודדות עם עליית מחירים היא לא כזאת כיפית,
אבל הרבה פעמים, שוב, לקוח שהוא קיים אצלנו ובוחר להישאר אצלנו שוב, מה שבאמת חשוב לו זה לקבל את הבידול, זה לקבל את תשומת הלב. במקרה של 30% אני מניח שזה, טוב, גם ציינו את זה, שפה מדובר על פריסל, שזה באמת משהו שהוא, כן הייתי מדגיש בפניו שיש עלייה במחיר, אבל בכל זאת נשמר לו הזכות, לצורך העניין, לקוח חדש משלם X לעומת מה שאתה משלם. כי אני באמת ובתמים ובדעה די, בוא נאמר, אני גיבשתי דעה מאוד עקרונית בעניין, שזה אף פעם לא עניין של מחיר, זה באמת אף פעם לא עניין של מחיר, אבל בואו נעשה רגע פרופורציות, רואי פה מתעסק במחירות של מיליונים, פה מדובר על מועדון כושר, מדובר פה על עלות שיוכל לנוע בין 200 שקלים ל-300 שקלים, אז ככה שבאמת זה הרבה פעמים תשומת הלב. אז כן יש מקום לבוא ולבדל, אם הוא לקוח באמת ראשון, כן צריך לבוא להגיד לו שבגלל שהוא לקוח ראשון, אז יש לו באמת עלות, היא יקרה יותר, אבל היא שונה מלקוח שכרגע מצטרף. יש עוד פרמטר שחשוב לבדוק באמת עם לקוחות מחדשים, זה באמת עד כמה הם מנצלים את החברות במועדון, עד כמה באמת הם בני בית, עד כמה באמת הם מחוברים, ואז בעצם זה כן יכול לתת לך כאיש המחירות עוד כלים להתמודד עם אותו לקוח מחדש, אבל אני מדגיש, מה שחשוב לתת לו זה את התחושה שהוא אכן, נכון, הוא משלם יותר משהו שלם שנה שעברה, אבל עדיין הוא מבודל, הוא לקוח שמשלם פחות מלקוח שחדש שהגיע כרגע. אוקיי, תודה שרון, אני רק רוצה לחדד ולסגור את הנקודה הזאת של העלייה, כיוון שאני ראיתי שאל את השאלה ואני מכיר את המועדון, אז במקרה הזה גם מדובר בעצם באיזשהו אישור קו של מחירים, שדרך אגב הוא מאוד נכון במידה רבה, והוא מקל את העבודה מצד אחד, מכיוון שאז אנחנו מבטלים פערי מחירים, ככה שבמקלחות, כשלקוח מדבר עם לקוח אחר, אנחנו בעצם בשנה השנייה של המועדון, לא נייצר ולא ננציח את פערי המחירים. בוא נאמר שאף אחד מאיתנו לא רוצה לדעת לאורך שנים שהוא משלם, נאמר 300 שקל, ולקוח לידו משלם 230 או 240 או 250, או כל סכום נמוך יותר, אפילו אם זה 10 שקל פחות. האי השוויון הזה יוצר פערים מאוד גדולים, ובסופו של דבר הוא בוודאי לא מעודד שימור לקוחות. לכן, אם אני רוצה לחדד שוב את התשובה לגבי השאלה הזאת, אחד הדברים, ודרך אגב בכל התנגדות, תקלו על עצמכם. אל תנסו לחפש הסבר לכל לקוח ולתת הסבר, כלומר להתגונן עבור כל התנגדות של לקוח. זאת אומרת, לפעמים הדרך הטובה ביותר, היא באמת להגיד, שרון, נכון, אתה שילמת בפריסל, הרווחת, כי היית בין הראשונים, אני מאוד מעריך את זה שרון, ושילמת, בוא נאמר, 229 שקל לחודש, ובעצם שנה שלמה, אתה הרווחת, גם דרך אגב ללא דמי חבר אם אתה זוכר, שרון, זאת אומרת חסכת מעל 1,000 שקל, והשנה המחיר, כמו שאנחנו ציינו גם בפריסל, עלה על המחיר מחירון, אבל מעבר לזה בהחלט, כלקוח ותיק וכמי שמחדש עכשיו את הפעילות, א' אנחנו מאוד מעריכים את זה, ואנחנו גם ניתן לך הטבה בשווי של, לא של 200, 300, 400 שקל, אבל אנחנו באמת מיישרים כאן קו עם המחיר, ובדרך הזאת היא בעצם לא לייצר איזושהי התגוננות, אנחנו לא צריכים לייצר התגוננות. עכשיו יש שתי אופציות, אופציה אחת זה ששרון יירשם, האופציה השנייה שהוא לא יירשם, אלה שתי האופציות, אנחנו לא צריכים בשום אופן, כל התגוננות תכניס אותנו לתהליך ארוך יותר, שהתוצאה שלו היא לא טובה יותר, אנחנו פשוט צריכים לאמת את הנקודה הזאת ולהמשיך הלאה, הכדור אצל הלקוח. אוקיי, מה שאני הייתי רוצה, אנחנו ככה 6 דקות לפני סיום הסמינר, ואני הייתי רוצה לפנות אליך רועי. כן, אז קודם כל, וזה גם מאוד מאוד קשור להתנגדות הקודמת, צריך להבין שיש בגדול 2 סוגים של התנגדויות. יש התנגדות כוזבת, שזה או ניסיון של הלקוח לערער את עמדת המוכר, ולקבל הטבה, הנחה, תשלום, מה שזה לא יהיה, או שזה ניסיון שלו פשוט להסתיר התנגדות אמיתית. אוקיי, עכשיו, שימו לב שברוב המקרים אנחנו מקבלים קודם כל את ההתנגדות הכוזבת, זאת אומרת, זה שעכשיו הגיע לקוח ואמר, העליתם לי ב-30%, אתם לא בסדר, אני לקוח מועדף, תפנקו אותי, לא אומר שהוא יעזוב. אוקיי, יכול להיות שזה סתם שיטת מצליח, והוא מנסה עכשיו להוזיל לעצמו. ובואו נודה בזה, כל מי שכרגע שומע אותנו,
ניסה את זה בעבר. או שעשיתם את זה במכולת, או שעשיתם את זה בחנות בגדים, או בחנות רהיטים, ומי מכם שקנה דירה בטוח עשה את זה. זה לא, זה השיטה הישראלית להתמקח. בסדר? אז לא צריך להתרגש מזה. זה אחד. תבינו שההתנגדות, איך אני יודע שההתנגדות אמיתית? ההתנגדות האמיתית היא מצב שבו הלקוח שלנו מרגיש שהוא משלם יותר ממה שהוא מקבל. אוקיי? עלות מול תועלת. בדיוק. זאת אומרת, אני מרגיש שאני שם כסף ושאני לא מקבל מה שאני צריך לקבל. לאחרונה אנחנו רואים את זה קורה בשוק הסלולר. נכון, נכנסו כל המפעילים החדשים, ופתאום כל מי שמשלם מעל 100 שקל, 120 שקל מרגיש פרייר. וואלה, לפני חודשיים שילמנו גם 300 שקל, הכל היה בסדר. גם 700 שקל. וגם 700 שקל ו1,000 שקל, כן. אני פרייר, אני עדיין פרייר. אתם מבינים? אז זה עניין של עלות מול תועלת, ובאמת, זה המקום שבו אנחנו יכולים להגיד, וואלה, ההתנגדות הזאת היא אמיתית, ובאמת אני צריך לטפל במה שהלקוח נתן לי הרגע, ובאמת להתייחס לזה. עכשיו תזכרו דבר כזה, אנחנו במדינת ישראל, ושיטת מצליח קורית פה כל הזמן, ולכן ברוב הפעמים ההתנגדות שהלקוח מעלה היא לא התנגדות אמיתית, אוקיי? ולכן לא צריך לטפל בהתנגדות, זאת לא הפואנטה, צריך לטפל רק בבן אדם, והדרך שלי באמת להבין אם ההתנגדות היא אמיתית או לא, זה אם היא חוזרת על עצמה. מגיע אליי הלקוח, אומר לי, מה, איך העליתם לי 30%, אתם לא בני אדם, מה זה צריך להיות, קיטורים, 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 קיטורים. אפשר פשוט מאוד לבוא אליו ולהגיד לו, כן, זה באמת המחיר עכשיו אחרי הפריסייל, והמחיר החדש הוא באמת 300 שקל לחודש, או 230 שקל לחודש, כמה שהוא לא יהיה, ולסגור את זה שם. זאת אומרת, אין מה להתנצל, אין מה לעשות עם זה כלום, פשוט זה המחיר. והרעיון הוא פשוט באמת במחירות, זה לדעת מתי לסתום את הפה. פשוט לשים שם את הנתון הזה, וזהו. עכשיו, כמו שיובל אמר מקודם, או שהוא יקנה או שהוא לא יקנה, אבל תבינו שבאמת ברוב המוחלט של המקרים, היות ואנחנו במדינת ישראל, זה שיטת מצליח. זאת אומרת, הוא ינסה להוריד את המחיר. גם אם המחיר שהוא מקבל כרגע הוא הכי זול שיש, למה לא? נכון. אתם יודעים, זה לא נבדוק, לא נדע. אוקיי, אז אני רואה שיש לנו כאן, טוב, אנחנו הגענו ככה לסוף הסמינר. יש פשוט המון שאלות. כן, אז אני כבר אומר לכם שאף על פי שאנחנו סיימנו. רועי אשם, הוא לא מצליח לענות וגם לראות את השאלות. אחרי זה נטפל ברועי. עלו כאן עוד שאלות, מה שאני מבקש, אתם מוזמנים לפנות אלינו במייל, ואנחנו נשמח לתת לכם תשובות בחזרה מאוד ספציפיות לגבי השאלות שהעליתם ואנחנו לא נגענו בהם היום. אני מאוד מודה לשרון דנון ולרועי אוחיון. אנחנו נשמח לקבל מכם פידבקים, ואנחנו ניפגש בימים הקרובים. אז כל טוב ולהתראות. ורגע אחד לפני שאנחנו מסיימים, אז אני אזכיר לכם שב-25 לחודש הבא, 25 ליולי, ממש ככה יומיים שלושה לפני האולימפיאדה, אנחנו עורכים את הפורום מנהלים הקרוב בחסות חברת טכנוג'ים, בפורום עתידים, קריית עתידים, ואנחנו נשמח לראות את כולכם. אז כל טוב והמשך יום נפלא, להתראות. להתראות לכולם, ביי ביי. ביי ביי.